שנקראת קו שתי האוג'ות. יש לנו פה, הצטרפו אלינו כמו תמיד הצוות של מדרשת שומרון, ויש לנו, אנחנו חוגגים פה 20 שנה שמלאו לאמונה היקרה שמלווה אותנו בסיורים. אז מזל טוב, הייתה אפילו מתנה לכבוד מי שלא קיבל שיבוא אליי, לכבוד גם סיור רביעי וגם יום הולדת לאמונה, של מפה שתפתחו אותה היום, נשתמש בה היום, והיא תישאר כמזכרת הביתה כמובן, ואתם יכולים להשתמש בה שנים רבות בסיורים בשומרון. יש לנו פה את אברהם מש מטעם עמיתים לטיולים, שגם חלק מהמיזם הזה של קו שתי האוג'ות ביחד עם מדרשת שומרון. אברהם מצלם ומתעד הרבה מאוד מהסיורים של עמיתים לטיולים. יש ערוץ סרטונים, ערוץ סרטים של עמיתים, אפשר להיכנס ביוטיוב, וגם מי שהפסיד, אז אפשר לחזור אחורה בזמן ולראות שנים אחורה, באמת, אני חושב שכמעט 10 שנים של סיורים וטיולים מתועדים. זה הסיור, מבחינת הסדרה זה הסיור הראשון שמתועד, שאר הסיורים לסדרה הבאה. כלומר, מי שהפסיד, בעוד כמה שנים אולי תצא סדרה, יהיה אפשר להסתדר, למצוא. התנצלות קטנה, בהתחלה אמרנו לכם להיות שם, ליד המבנה, שזה בערך קילומטר מכאן. אני הגעתי לפה הבוקר, ככה חשוב להסתכל, ואמרתי, נראה לי שפה יותר נוח, גם חטא. אחלה החלטה. כן, אז מצטער על השינוי, יש כאלה שככה זה היה להם קצת אולי קשה, אבל מפה רואים את הרכס, תסתכלו רגע על האצבע שלי, אני מורה, את הרכס הזה, אתם רואים מצפון, זה כמו סליחה, מדרום לנו, מצפון למשהו אחר, שזה הבלבול, רכס שנקרא רכס ערבה, ורכס ערבה הוא מאוד מאוד משמעותי לסיפור שלנו, של הקרב המשמעותי הזה בהר אפרים, שעליו נדבר, והוא ילווה אותנו למעשה במהלך הטיול היום. הטיול היום ביחס נגיד לטיולים קודמים בסדרה, אהלן בוקר טוב, הטיול הזה ביחס לסיורים הקודמים הוא יותר קצר, הוא קצת יותר פשוט. כלומר, בטח ביחס לסיור שעבר שהיה קצת יותר קשה ועליות וירידות, הסיור היום הוא קצת יותר קצר, הוא משהו כמו בין 5-6 קילומטרים. אנחנו פה בתצפית, הדרכה. אחרי ההדרכה אנחנו נלך, כבר נעלה לרכבים, ניסע לגבעת הרועה. גבעת הרועה זה יישוב פה סמוך. נחנה את הרכבים בגבעת הרועה, ונלך ברגל דרך עיר בית אל עוף, דרך עיר בית רפיד, נחל שילה, ונסיים במעיין עין עוז. שם ביחד עם הנהגים אנחנו נעלה לרכבים כדי להביא את הרכבים, בינתיים האחרים יישארו במרחב של עין עוז, וכך נסיים את המסלול שלנו. בואו נתחיל. כמו שאמרתי, בחרתי את המקום הזה במיוחד. כן? מה? נכון, טוב שהזכרת, טוב שהזכיר נתנאל. מעין עוז, אחרי שנקדם את הרכבים, ניסע לאתר שעכשיו אני אתחיל רגע איתו עם סיפור אישי של הגדודים העבריים בחניון נחל שילה. למה יש פה איזה שהוא משהו אישי? כי לפני כמה שנים התקשרו אליי, לא יודע אם אתם מכירים, אבל יש פעם בשנה כנס שנקרא כנס שילה, או שילה הקדומה, מוצאים כנס מאוד מאוד מכובד פעם בשנה בשיתוף המועצה האזורית מטה בנימין, והם התקשרו אליי, אמרו אנחנו רוצים לעשות משהו מיוחד. אז מה זה משהו מיוחד? יש פה עשרת תלות, עשרת תלות מחניון הגדודים העבריים, ואנחנו רוצים שתעשה סיור, כלומר זה יהיה חלק מהכנס, נתחיל את הכנס בסיור, ופחות או יותר התוואי של מה שאנחנו עושים היום, כמו, כמעט, אותו תוואי שאנחנו יכולים לעשות היום, ואנחנו מבקשים שבסוף בסוף האירוע תגיע בשעה כך וכך לחניון, יגיע שר התיירות, יגיעו מרכז, מרכז למורשת ז'בוטינסקי, נסיר תלות ויהיה טקס גדול וזה יהיה ככה זה. עכשיו כששאלו אותי ודיברו איתי על כל הדברים, אז פתאום המון המון דברים התחברו אליי. קודם כל מה קשור עם מכון ז'בוטינסקי לסיפור? כלומר זה כבר העלה לי מה
דבר שני, איך הגדודים העבריים הגיעו לכאן? ואם תסתכלו על הפסל שנגיע בסוף, תראו שהוא גם עם פרדות. אז גם כן, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל באוג'ה התחלנו ודיברנו על גדוד נהגי הפרדות בהקשר בכלל של גליפולי, נכון? אז כל מיני דברים התחברו, וננסה שנייה רגע להתמקד במשהו אחד מכל הסיפור הזה, ואם זה משהו אחד שאני חושב שהוא הכי הכי משמעותי בהקשר שלנו, כי מבחינת העולם הראשונה, כמו שמי שמתלווה אליי לכל הסיורים, ראה שכל העולם היה פה. דיברנו על נפאלים, דיברנו על גרמנים, על הודים, על אוסטרלים, ניו זילנדים, כל העולם, פה בארץ ישראל אמרנו היו מיליון חיילים, זה משהו שסדר גודל שאנחנו לא מכירים בכלל. תפיסות קולוניאליסטיות שגם כן, תפיסות שהיום אפשר להגיד שכמעט עבדו מן העולם. אבל אם ננסה להתמקד בנו, בארץ ישראל ובעם היהודי שלקח חלק במלחמה, אני חושב שבמרוכז אפשר להגיע לכאן ולהתמקד עוד יותר בבן אדם אחד, שזה זאב ז'בוטינסקי. ולמה? כי זאב ז'בוטינסקי אמנם לא היה פה הרבה זמן, אבל הנקודה הזאת שבה הוא היה היא מאוד מאוד משמעותית בהיבט שלנו, של מה שאנחנו עושים פה, קו האוג'ו. זאב ז'בוטינסקי הוא היה מהדוחפים הגדולים להקים כוח מגן, להקים גדודים עבריים שילחמו בארץ ישראל. ופה במקום הזה הוא מגשים, אפשר להגיד, את חזונו. כי כשהוא מגיע למצרים ומשתדלים מול הקצונה הבריטית להקים כוח מגן, גדוד עברי, וצוחקים עליהם, ואחרי השתדלות מאוד מאוד גדולה נותנים להם להקים איזה כוח כזה של ג'ובניקים, של תומכי לחימה כאלה, ובכלל לא בארץ ישראל. אז ז'בוטינסקי לא אומר נואש, בניגוד לטרומפלדור שיוצא בראש הכוח ביחד עם ג'ון הנרי פטרסון, הוא ממשיך עם ההשתדלות שלו כן להביא גדודים שכן יהיו לוחמים וכן בארץ ישראל. ופה על ההרים הוא מגשים את חלומו. פה על ההרים ז'בוטינסקי בעצם פורה את החור, פורה את השטר. כי נשים שיושבות במצרים בגלות מארץ ישראל פונות בטרוניה לטרומפלדור ואומרות לו, תגיד, על מה הבנים שלנו מקיזים פה את הדם? על גליפולי? על מה? אבל כשאותם לוחמים, ובגדוד 38, הגדוד שבו מקבל פיקוד על פלוגה זאב ז'בוטינסקי, יש לוחמים שהם בוגרי גדוד נהגי הפרדות, ואז פתאום זה מתקשר לי, למה באנדרטה אומרים לי שזה מפרדות? זה לא רק גליפולי. אותם לוחמים שפה נלחמים ביחד עם ז'בוטינסקי בגדוד 38, לפני שנתיים התגייסו במצרים לגדוד נהגי הפרדות. כלומר, יש פה, פתאום הסתדר לי שיש פה תהליך. זה לא עכשיו סתם בגלל שבשומרון רצו להראות, הנה גם לנו יש, או הנה גם אנחנו. יש פה תהליך שמתחיל בהשתדלות של טרומפלדור וז'בוטינסקי במצרים, יוצאים לגליפולי, הגדוד נסגר, חוזרים לארץ, כמו מתפזרים, אבל זה יהיה הטריגר להקים גדודים חדשים. והגדוד הזה הוא כבר גדוד לוחם, הגדוד הזה כבר בארץ ישראל, והרבה מאוד מהגדוד הזה זה לוחמים שלחמו בגליפולי. ופה הדברים פתאום מסתדרים. למה רציתי דווקא את התצפית הזאת? קיבלתם מפות, מתנה, אבל עכשיו תתחיל להשתמש בהם. תפתחו את המפות בבקשה, ותחפשו את הכפר סינג'יל, יוצא מבין הכביש מערבה,
אני מחפשת רגע, מההתחלה. אתם מחפשת את הכפר סינג'יל. סינג'יל זה הכביש 60, נכון? כן. זה לגבי תנגי הקודם. אוקיי. הבריטים זה נקרא זיין יולפורט, זאת MC. אז אם אתם רואים את הקיצור הזה באיזשהו מקום, אז נדע שזה... גם המעניין זה הציון מופיע שם. ציון, זיין. יפה. תודה. תודה רבה, זאב. אנחנו מדברים היום על זאב. זאב. אחר. אז תחפשו את סינג'יל, ומסינג'יל תראו קו, תראו כביש שהולך לכיוון ג'לג'וליה ולאבואנג. אתם מזהים? אתה מתזמן אותי, נתנאל? מה? אז נהיה פה עוד 10 דקות. מי זיהה שרים את ידו? רגע, כביש 60. קיבלת מפה? אבואן, ג'לג'וליה וסינג'יל, תחפשו באזור שילה. כן, סינג'יל, כן. כן. יש פה עין אל מערבה, כל מיני... מצאתם? עין אל מערבה? מול עמק שילה. ג'לג'וליה, כן. ג'לג'וליה, כן, אמרת סינג'יל, ג'לג'וליה ו... סינג'יל, ג'לג'וליה ואבואן. זה כביש אחד, מאוד מאוד מסודר. אבואן, מילה אחרת. אבואן, מילה אחת, נכון. סינג'יל, מערבה. אבואן, כן. זיהיתם? עין... עין בית וו יוד נון. נכון. אבויין, כן. אוקיי, כן. זיהית במפה? בוודאי. מצוין. כן, כן. אז הייתי סתגלו במפה, יכול גם לקפל אותה, שיהיה לכם רק את הקטע הזה. כן. יש לי זיהה במפה. זה הקו, החזית הקדמית ביותר של קו האוג'וט. 1918. זה החזית, בחלק המרכזי, בחלק של חומשה הרפאי. הצפונית. הצפונית ביותר. הצפונית ביותר. כן, הצפונית ביותר. זה החלק הצפוני ביותר. בתוך הכפר אבואן יש מצודה מהתקופה של מרד הפלאחים, תקופה טורקית, שבמצודה הזאת יושב זאב ז'בוטינסקי במשך שבועיים כמפקד פלוגה. איפה באבואן? באבואן. באבואן יש המצודה. עד היום, כלומר, היא קיימת, ושם יושבת המפקדה של הפלוגה של זאב ז'בוטינסקי. באיזו שנה אסף? 1918. אוקיי. בסדר? כשז'בוטינסקי נמצא שם, הוא מדבר בעיקר על... רגע, שנייה. תסתכלו רגע, טיפה מצפון, ממש, כלומר, יש ואדי מתחת לקו ג'לג'וליה, אבואן וסינג'יל. תסתכלו, יש ואדי במפה, ומעל הוואדי מצפון, יש רכס בשם ערבה. ג'בל אל ערבה. אתם מזהים? ג'בל אל ערבה. עכשיו תסתכלו רגע לאן האצבע שלי מורה, חברים. רואים את הרכס הזה? זה רכס ערבה. אוקיי. עשית רכס סדר? כן. כן? תסתכלו על האצבע שלי לאן היא מורה. בוקר טוב, מה שלומך? הבאנו לך מתנה. תביא לה הודעה. תודה. כבוד היום הולדת של אמונה. הודעה, תוכל להראות לה איפה לפתוח? הודעה, תוכל להראות לה איפה לפתוח? תודה. רואים את הרכס הזה? זה רכס, אמרנו, אל ערבה. אתם רואים אותו במפה? יפה. על רכס ערבה יושבים הטורקים. כבר שתבינו את החזית. שתבינו את החזית. אנחנו נמצאים כאן וצופים לג'בל ערבה. ג'בל ערבה, הרכס שנמצא לידינו. ליד מעלה לבונה. עליו יושבים טורקים. באמצע יש ואדי. ואחרי זה אמרנו שזה הרכס של סינג'יל ממזרח. מעלה לבונה זה מעלה לבונה זה פה למעלה. מדרום מזרח, סינג'יל היא שם. מה? סינג'יל היא שם. היא מדרום מזרח אלינו. נכון, אבל המזרחי ביותר זה סינג'יל. נכון. אחרי זה ג'לג'וליה, ואחרי זה אבואן. אחרי אבואן זה ואדי, זה יער אום צפא. בסדר? יער אום צפא. כן, יש שם, כן, יש שם.
זיהינו? כן, כן. יש פה רכס כזה שנקרא בני מודה. מה זה בני מודה? לא יודע מה, אבל זה מה שכתוב פה. עכשיו טוב, אני אסתכל. זה בכלל, נכון, נכון, אבל זה ואדי. זה ואדי, כן. אז בוואדי הזה, אני אגיד עליו משהו. בסדר, חברים, עשינו לכם סדר? כן. אז ז'בוטינסקי מתאר איזה שהם פטרולים בוואדי. כלומר, הוא מוציא מאבו-עין, הוא יושב במפקדה יושבת באבו-עין, החיילים מפוזורים על הרכס, ומדי פעם יורדים לוואדי בלילות, יורדים לוואדי בלילות, כדי בעצם לחפש ולראות שהטורקים לא פושטים לכיוון הרכס שלו. כלומר, הסגנון הוא סגנון התקפי, לא התקפי לגמרי, אנחנו עושים ממש פשיטות על המוצבים שלהם, אבל אנחנו כן עושים פטרולים בוואדי בינינו לביניהם כדי לראות שאין התקפות מהצד הטורקי. זה מה שהוא מתאר בשבועיים האלה, פטרולים בוואדי. מתי? בלילה. מדי פעם הפטרולים האלה מתגלים, יש כמה יריות, אבל הוא מתאר שהטיוח של הטורקים הוא לא טוב. כלומר, מי שהיה פה בצבא, או הצבא מכיר, שאתה יושב באיזה עמדה, ואומרים לך, אם יש אירוע ירי, או אם נפל איזה פגז איפשהו, יש נקודות חשודות, תראה לשם. מכירים את זה? כן. ואז תמיד אתה יורה לשם. אבל בינינו, מה היעילות של הדבר הזה? היעילות זה שאף אחד לא יתקרב לשם, אבל אין באמת יעילות, אתה לא תהרוג מחבלים ככה. כן. אתה תטריע, תגרום לזה שלא יתקרבו. זה הסגנון. כלומר, הטורקים לפעמים שומעים כל מיני תזוזות, יורים לנקודות חשודות, לרוב זה נגמר ללא אבדות. כן, אתה מדבר על הוואדי מדרום לג'בל או מצפון לג'בל? מדרום. אבל מדרום. משהו פה לא הגיוני. למה? כי האנגלים התקדמו, כן, מדרום לצפון, אז לכאורה זה היה כבר שטח כבוש. ההיגיון הוא שהם היו צריכים לפטרל פה, כי זה שטח שעדיין הם לא הגיעו. לא, אבל הטורקים נמצאים על הרכס. אנחנו בעמדות של... אנחנו רגע, בשטח של... אתה נמצא, אתה נמצא... אבו-עיני על הרכס? אבו-עיני על הרכס. נו, אז גם הטורקים על הרכס? על הרכס הדרומי יותר. אתה מבין? שוב פעם. יש לך רכס. הטורקים על ג'בל ערבה, ואנחנו על הרכס של סינג'יל... אתה אומר אנחנו, אבל בטורקים יש גם יהודים ישראלים. כן. ז'בוטינסקי והכוחות שלו נמצאים על הרכס הדרומי יותר. נכון? הבנתי. עכשיו הרכס שאנחנו לא רואים. כן, לא, הנה זה. אני בכוונה אומר, כי גם בטורקים צריך להבין, יש יהודים ישראלים, בסדר, שלמדו בגימנסיה הרצליה. אז איך אומרים, אנחנו לא בעד אף אחד. ברכס הזה הטורקים פה. בדיוק. ברור, ברור. בסינג'יל? ערבים. בקיצור, על הרכס הקרוב ישבו הטורקים. על הרכס הקרוב ישבו הטורקים. יפה. ועל הרכס הבא, האנגלים, בוואדי, בוואדי היו מפטרלים בלילה, אוקיי, כדי למנוע התקפות על המוצבים של הגדוד 38. אוקיי, עכשיו זה ברור. בסדר? כן. עשינו לכם סדר? כן. חשוב לי אבל מאוד להגיד, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים מזה, כי זה גדוד שלנו, של יהודים, ישראלים. אבל חשוב לי להגיד, וראינו את זה במהלך הקו, היו עוד הרבה כוחות, בסדר? היו עוד הרבה כוחות. אמרנו, היו פה אירים, היו פה במרחב אנזק, כלומר אוסטרלים וטורקים, בריטים, אבל קורה דבר מאוד מאוד מעניין, שהוא מאוד מאוד חשוב, דיברנו כמעט בכל הסיורים. יש דבר שקורה שהוא מאוד מאוד חשוב, צריך להבין אותו. באיזשהו שלב, בתקופה של קו האוג'ות, יש אירועים מאוד מאוד קשים במלחמה באירופה. ומה שמבקשים מאלנבי, לקחת את הכוח הארי שלו, הבריטי, ולשלוח אותו להילחם באירופה. גם שם חצי מהם מתים, לא משנה, מי שמכיר את הקרבות באירופה.
ולכאן מביאים, מביאים לו את חיל המשלוח המצרי, שהוא פחות מיומן, פחות טוב, ובליל של הודים, עמים. נפלים, יהודים, בסדר? ואת הבליל הזה הוא צריך לאמן ביחד, ולראות קודם כל ענייני שפות, סגנון שונה של, סגנון שונה של לחימה. הוא מקבל בעצם גופים לוחמים, ארגונים לוחמים, פחות טובים ממה שהיה לו. וחשוב לי להגיד שחלק מהפשיטות במרחב הזה בתקופת קו האוג'ות היה סוג של אימון. אימון בחי. מה זה קו האוג'ות? קו שתי האוג'ות, קו שתי האוג'ות היינו, אנחנו בסיור רביעי. כן, אני יודע. אבל בסדר, אבל קו שתי האוג'ות זה בעצם קו שהתמקמו בו הבריטים להמשך לחימה. הוא בעצם חותך את ארץ ישראל לרוחבה מהאוג'ה במזרח. מעיין הזה אוג'ה? כן, מהאוג'ה במזרח, דרך נחל שילו והפלגים שלו, ונחל הירקון שנשפך בים התיכון. בעצם חצייה לרוחב של ארץ ישראל. שתי האוג'ות זה אוג'ה אחת זה הירקון, נער הירקון, ואוג'ה השנייה זה אוג'ה באזור איתה. אוג'ה זה אוגה. בסדר? הנחל מתפתל ולכן קוראים לו אוג'ה. קוראים לו אוגה. אחר כך, אסף, לפי המפה לפחות, זה קו האוג'ות שלנו, ופה זה נחל איתה. כלומר, אין פה איזשהו רצף... אתה צודק, אתה צודק. במפה, סיים, שתי דקות. אתה צודק, במפה, במפה של 1-50 אלף זה קצת יותר מורכב לראות את זה, אבל כשאתה הסתכל בטצה, אתה ממש רואה את הפיתולים, אתה יכול בדמיון לחצות את זה, כמובן שיש מקומות שהנחל נפתח, יש מקומות שהנחל מתחיל, זה לא קו שהוא... אתה מתכוון שזה לא על אותו קו רוחב, נכון, האוג'ה היא על... אתה צודק. נחל איתיו, זה על קו רוחב נמוך יותר. נכון, לפעמים זה דרום יותר קצת, זה קצת יותר צפון. אוקיי. וגם קו האוג'ות נבנה בהדרגה. אגב, מי שנתן את השם קו שתי האוג'ות היה האוסטרלים, אז לא קראו לזה קו שתי האוג'ות. האוסטרלים הם אלה שקבעו את השם, הם ראו את זה כאיזשהו חיבור בין כל הנחלים. ולא היה פה איזה תכנון של איזה... בסדר? חשוב הנקודה הזאת. אנחנו, חשוב לי להגיד, אנחנו מדברים על ז'בוטינסקי, שהיה פה שבועיים, אחרי שבועיים הם עזבו. הם עזבו. למרות שהם עזבו, קו הלחימה המשיך. אנחנו מייחסים את כל התקופה לז'בוטינסקי, למרות שהיה פה שבועיים. למה? כי זה אנחנו. אבל זה בסדר. כי זה מה שאנחנו חפשים. ולאן העבירו אותו אחרי זה? הוא העביר אותו פה ליריחו, ושם לבקעת הירדן, אנחנו נדבר. אבל בגדול, בהר אפרים, הוא היה שבועיים. חשוב לשים את זה בקונטקסט הזה, מצד אחד, מצד שני, זה שלנו, זה אנחנו. הוא היה קצין בצבא הבריטי? הוא היה קצין. הוא היה מגד אז פה כשהוא היה פה? הוא היה מפקד פלוגה. אוקיי. הוא היה מפקד פלוגה. הוא היה, אבל היה בו משהו, איזה חוצפה ישראלית שאנחנו מכירים היום. הוא שלח מכתב עם טורוניה לאלנבי, שזרק אותו מכל המדרגות. כלומר, בצבא הבריטי, קצין זוטר לא שולח, בסדר? זה משהו שהוא עוד לא היה צריך להבין בדרך הקשה. תחבור לחתום אלנבי עם טיר קצר. כן, כן. יאללה. אז אנחנו, חשוב, שנייה, משפט אחרון. משפט אחרון. הקרב האמיתי שהיה פה, הוא לא התבצע על ידי גדוד העברי. חשוב להגיד את זה. כשנהיה ביום חמישי באום שורט, אז נדבר על קרב של גדוד העברי, פלוס חצי, 38 פלוס חצי, או שלושה שבועות. כשנהיה באום שורט, גדוד 38 פלוס חצי מגדוד 39. אבל הקרב שהיה פה הוא קרב מאוד מאוד משמעותי, ומי שלחם מהכוחות של הבריטים היו אירים, זה גדוד בטיליון אירי, בסדר? והרעיון היה כיבוש הרכס של ערבה. תזכרו את הרכס, תשמרו על המפות, תזכרו מאיפה הגענו, מאזור ג'לג'וליה, סינג'יל ואבואן, כדי להבין קצת את המערכה. יצאנו לדרך לכיוון גבעת אבואן. יאללה, בואו. חרבת אל עוף, המכונת חרבת גרב, מוזכרת בתקופת המשנה והתלמוד כמקום שבו הסתובב מיכה. הדברים מסתדרים, אנחנו
טוב, נפתח תנ"ך אחרי ארוחת בוקר ונדבר קצת על מיכה, שאני אחגש בו עוד מישהי. אבל כל החורבה הזאת נקראת חור בתל אוף. מי שמכיר קצת את השפה הערבית וקצת בלשנות מבין שאוף וגרב זה כמעט אותו דבר. כן, מיין לגימל, בסדר? מבית לפי, אז הערבים מכנים את זה חיר בתל אוף, אבל אוף זה מאוד מתאים לגרב בבלשנות בין עברית לערבית. אחרי זה אני ארח באותיות, מאוד מאוד פשוט לקלוט את זה. אז חיר בתל אוף זוהי גרב, וגרב מוזכרת כמקום שבו היה את פסל מיכה. גם כשנפתח תנ"ך ונראה איפה היה פסל מיכה, נבין שהדברים די מסתדרים, בעיקר בהקשר של דווקא של דן. שבט דן שעוזב את אזור צורעה, את אזור אשתאול, רק תיזהרי כי יש פה הרבה בורות, בסדר? עוזב את אזור צורעה, את אזור אשתאול, ועוברים לצפון, ובדרך הם לוקחים את הנער הלוי, שאולי נתהה על קנקנו מי הוא היה, והוא הופך להיות הכהן שלהם בדן. אז זה ככה קצת אולי נותן לנו איזשהו שיעור גם למרחב, גם לתפיסה, גם לתקופת השופטים, כמקום שהוא יחסית מרכזי על יד משכן שילה, ונותן גם את ההיבט באמת של רוח הדברים. איפה עם ישראל היה בתקופת השופטים מבחינה מוסרית, מבחינת היחס לקדוש ברוך הוא, מבחינת היחס של השבטים אחד לשני. זה דברים מרתקים, אז נדבר גם עליהם, אבל תכף. למה עצרתי פה? כי תכף אנחנו יכולים לאכול ארוחת בוקר, ואני חשוב מאוד שתראו בהקשר של מלחמת העולם הראשונה מה שדיברתי. תסתכלו רגע על הרכס הזה, איך הוא לכפר הערבי שיושב מולנו? סינג'יל. סינג'יל, יפה. זה... כן, זה סינג'יל, ואם תלכו עם הרכס, אפשר לראות גם את ג'לג'וליה, ואפשר לראות את הרכס של הערבה, הפעם אפשר להגיד מהחלק המזרחי שלו, ראינו אותו מהצד השני, ואנחנו מהצד המזרחי. ובוואדי בין סינג'יל, ג'לג'וליה ואחרי זה הבואן יש את הוואדי, אנחנו נדבר על הוואדי בהקשר של ז'בוטינסקי וגם בהקשר של הפשיטה הגדולה שהייתה ב-12 באוגוסט 1918, הפשיטה האירית של דיוויזיה 10 שבה כבשו בעצם את הרכס, שנדבר על זה. בין הרכס לבין מעלה לבונה, שימו לב, יש עוד ואדי. אחרי מעלה לבונה מצד ימין נשאר מאוד מאוד גבוה, השלישי בגובה בשומרון נקרא ג'אבל טרוג'ה, בסדר? מתחת לג'אבל טרוג'ה זה הכביש לאריאל, מי שמכיר, נופי נחמיה, ולמעלה מאוד מאוד יפה אפשר לראות את העיר אריאל, אתם מזהים? כן. מאוד מאוד פשוט, הבניינים הגבוהים של זה אריאל. מצד ימין אזור האוניברסיטה, אנחנו הולכים עוד ימינה ימינה, ממש מולנו היישוב אלי, כמובן השם אלי הכהן. מעל אלי אפשר לראות מאוד יפה את הרכס ואת הגבעות של היישוב אלי, גבעת היובל, פלגי מים ועוד. היישוב, תסתכלו רגע על האצבע של הנמורה, היישוב שממש מולנו זה גבעת הראל. אפשר לראות את גבעת היובל ממש מעל, שזה שכונה ביישוב אלי. אפשר לראות את הקרמים היפים של גבעת הראל. אני רוצה שנייה לחזור צפונה, תסתכלו רגע על האצבע שלי, לחזור צפונה צפונה, תראו, ממש בקו רכס אחרון מצד שמאל אפשר לראות את היישוב יצהר, בסדר? היישוב יצהר. ואם אנחנו הולכים ימינה, נתנה מסתיר לי, אבל אפשר לראות כבר את הר גריזים, הר ברכה, ולמטה כבר לא רואים, אבל אתם מכירים, העיר שכם. יפה מאוד. רואים את שכם? רואים את חווארה? אז אוקיי. נכון. שבוע שעבר היינו הפוך. הפוך. אז חווארה והר גריזים רואים ואנחנו מכירים. מאחורי גבעת היובל. טוב, לא רואים, אבל אתם רואים מצד שמאל הר. אז ממש למטה שם יש כפר ערבי בשם קריות. קריות. שיש חוקרים שטוענים שיהודה איש קריות זאת קריות של יהודה איש קריות, ממש מתחת לגבעת היובל. זהו, מה שנעשה עכשיו, נלך לחיר בתל אוף, יש שם מבנה, נשב שם לארוחת בוקר, אחרי ארוחת בוקר נמשיך בהדרכה ונמשיך בסיור שלנו. מה זה פה למטה? למטה? מה, את מדברת על החורבה?
אז בחורבה הזאת יש המון, קודם כל זאת חורבה יהודית. איך אנחנו יודעים שהיא יהודית? כי יש פה מקוואות. אנחנו רואים פה בחורבה הזאת הרבה מאוד מתקנים חקלאיים. החורבה הזאת, בתקופת ימי בית שני, כנראה, על פי רוב החוקרים, זוהי גרד. גרד, כך קראו לה, וגם במשנה בתלמוד מתייחסים אליה, לגרב, וטוענים שגרב היא המקום שבו היה גר מי? מיכה. בסדר? ואמרנו בתחילת ההדרכה שעוף וגרב אפשר ככה להסתכל על האותיות ולראות איך הדברים מסתדרים. מי היה גר פה? מיכה. אנחנו נדבר על זה. נדבר על זה. אנחנו הולכים למבנה, ארוחת בוקר, ואחרי זה נפתח קצת תנ"ך ונדבר על תקופת שבות השופטים. יאללה בוא. תזכרו ותזכירו לי שלז'בוטינסקי יש זיכרונות מהאזור. בסדר? אז אנחנו כמובן ש... נפתח, אם לא עכשיו, אז בסוף, אחרי שניסע מעין עוז באנדרטת הגדודים העבריים בחניון נחל שילה, שם אנחנו נפתח קצת מהזיכרונות, כי הם מאוד מאוד מעניינים. כלומר, זה מרתק ממש. וגם בכלל, סתם דוגמה, מישהו שאל אותי על ז'בוטינסקי בתפיסה הציונית, איך ראו אותו פה בארץ ישראל, איך רואים אותו בהמשך כשקם מדינת ישראל, איך רואים אותו היום. זה גם כן נושא מרתק, ששוב פעם הסיפור של הגדודים העבריים מקבל איזשהו נדבך מאוד מאוד משמעותי בסיפור. בסדר? אז נדבר על זה. אני רוצה אבל לפתוח תנ"ך. אני פותח בספר שופטים. מאוד חשוב לי להגיד, כשמדברים על פסל מיכה, יש המון סיפורים סביב פסל מיכה. זה נושא מאוד מאוד גם מרתק, גם חשוב בעיניי, גם באמת שולח איזשהו אור, איזשהו זרקור על התקופה בהיבט המוסרי, בהיבט הרוחני של עם ישראל, ואני חושב שלכן יש כל כך הרבה זוויות לסיפור הזה. ואני רוצה, בדרך כלל מדברים על פסל מיכה, ממש כמישהו שגנב את התרפים, מי שגנב את הכסף הוא אמא שלו ואנחנו מכירים, אבל אני רוצה שאני לא להתייחס לזה, אלא אני רוצה להתייחס לסיפור שאני מאוד מאוד אוהב, מאוד מאוד אוהב, שמתקשר עם פסל מיכה, קשור לשבט דן. קשור לשבט דן דווקא. לקחת את הזווית הזאת, כי בעיניי, שוב, אני אומר, זה מרתק. הדברים שאפשר להוציא מהסיפור הזה הם מרתקים. אז אני פותח בספר שופטים, פרק י"ח. פרק י"ח מתחיל ככה, תקשיבו. בימים ההם אין מלך בישראל. כשהפרק מתחיל בימים האלה אין מלך בישראל, איזה סיפור הולך להיות לנו, מן הסתם? סיפור רע, בסדר? זה מתחיל רע, זה יהיה רע. שלא הלכו בתורת השם. שלא הלכו בתורת השם. שבאמת יש פה איזושהי סוג של אנרכיה כזאת. כל שבט עושה מה שהוא רוצה. לא שואל, לא מנהיגים, וכמובן לא הולך בדרכי השם. ובימים ההם, שבט הדני מבקש לו נחלה. לשבט, כי לא נפלה לו עד היום, ההוא בתוך שבטי ישראל בנחלה. רגע, מה, הוא לא קיבל נחלה? אנחנו לא יודעים שצורעה זאת בירת דן. אנחנו לא יודעים שבשתאול, ועד היום אנחנו קוראים גוש דן לא לצפון. אז מה זה אין לו נחלה? כשאתה קורא ככה, באמת, מבין השיטים, על ההתנהלות של שבט יהודה בסיפורים שמשון ואשת מנוח, אתה מבין שכן היה לו נחלה. אבל הוא היה בין פלישתים לבין יהודה, ואתה לא יודע ממי הוא סבל יותר. מהפלישתים או משבט יהודה. כלומר, יכול להיות שדווקא שבט יהודה, שהוא בתחילת ספר שופטים, מי יעלינו בראשונה, יהודה יעלינו בתחילה, יהודה דואג לעצמו, יהודה לוקח את שמעון, כובשים את אזור הר חברון, ואנחנו רואים שדווקא יהודה, שהיה אמור להוביל את עם ישראל אחרי יהושע, הוא זה שניצא תחת פלישתים בכיבוש הכי נוראי שיכול להיות. ויכול מאוד להיות, כשאנחנו רואים את הסיפור של שמשון, אנחנו מבינים שלשבט דן היה קשה שם, לא רק בגלל שהם היו צמודים לפלישתים, אלא אולי דווקא כי הם היו צמודים לשבט יהודה. אבל דווקא שבט יהודה הוא זה שעשה להם את המוות. למה שוב? מה? למה?
כי אנחנו רואים כבר בסיפור של שמשון, אנחנו רואים את... גם רואים את יהודה שיורים אליו, אבל גם כשיש משפט מאוד מאוד חזק של מנוח, שאומר לשמשון, כשהוא בא לקחת אישה פלישתית מאזור השפלה, מאזור תימנה, אז הוא אומר, האין בכל בני עמי, האין בכל בני עמי, מישהו כדי שתיקח, תהיה טובה בעיניך? עכשיו, מה זה בני עמי? למה הוא מתכוון שאומר בני עמי? שבדן. עכשיו, אתם רואים שהוא מפריד, הוא לא מתכוון שאומר בני עמי לשבט יהודה ולכל השבטים, אלא כשהוא אומר בני עמי, הוא מתכוון לשבט דן. כלומר, מיהודה זה ברור שלא תקבל. בסדר? מיהודה זה ברור שלא תקבל. מבני עמי, עושים עליו שהם רואים בעצמם פחותים כל כך שהם לא רואים בעצמם אותו עם. בסדר? וישלחו בני דן ממשפחתן חמישה אנשים, מקצותם אנשי בני חיל מצורה ומשתאול, אם זה הנחלה המקורית, לרגל את הארץ ולחוקרה. ויאמר עליהם, לכו חיקרו את הארץ, ויבואו הר אפרים. כלומר, הולכים מאזור יהודה, מאזור דן, מאזור צורה ואשתאול, צפונה להר אפרים. בית אל, זה הר אפרים או בנימין? בנימין, נכון, אבל... בית אל בהר אפרים. מה? יש גם ביתיל או בית אל בהר אפרים, אבל, נכון, אבל, מי כובש את בית אל? בני יוסף, נכון? כלומר, זה בנחלתו של בנימין, ויוסף הם אלה שכובשים את המקום. כלומר, תראו, שוב, אני בא בעצם לספר לכם כמה מתח יש בין השבטים. אגב, למה הם כובשים את בית אל ולא מישהו אחר כובש את בית אל? מה העניין של בית אל? הרי בספר יהושע באים אנשי אפרים, בני יוסף, ליהושע, רואים? יוסף אמר, מבורך את השם, תרצו, מה קיבלנו? קיבלנו יער, הולכת לכו תברו את היער. כלומר, ארץ אפרים היא מיוערת. ובמקומות אחרים כובשים ערים ומתיישבים בבתים. אז הם גונבים לשבט בנימין. בסדר? אז אפרים בערך עד אזור בית אל. והוא הולך מאזור שבט יהודה, הוא הולך צפונה לכיוון בית אל. לכיוון הר אפרים. עד בית מיכה, יד שילו, וילינו שם. הם היבט מיכה והם הכירו את כל הנער הלוי. כשאני שומע הכל ואני מכיר אותו, מה זה אומר? הרי הוא הגיע מבית לחם, נער לוי. הם שומעים רק את הקול שלו ומזהים. מה זה אומר? עולם מפורסם. אם מישהו עכשיו, אני אשמע לכם קול של יאיר לפיד. אתם תדעו שזה יאיר לפיד, נכון? למרות שלא ראית, לא אמרתי לכם איזה. אם אני אעשה רשת בנימין נתניהו. כן. אתם תדעו, נכון? למרות שלא אמרתי להם שלכם שזהו ולא דיברתי, נכון? אתם תדעו, נכון? כלומר, אם הם מכירים את הכל, מה זה אומר? שהוא דמות מפורסמת. הנה. הם היו בית מיכה והם הכירו את כל... עם קוף, הנער הלוי. ועשורו שם, ויאמרו לו, מה אביך אלון? זה מין כזה, מה לך פה? אתה? מה לך פה? ומה אתה עושה בזור? מה לך פה? אגב, מי זה הנער הלוי הזה? בן משה. בן משה. יש איזה נון קופצת כזאת כדי לא לבזות את משה. הנער לוי הגיע מבית לחם. צריך לראות גם, המצב ביהודה הוא כל כך קשה. מה התפקיד של הלווים? מה הם צריכים לעשות? מה הלווים? מה התפקיד שלהם? ללמד את העם. להיות רוחנים. על הדבר הרוחני הם ויתרו. והוא עוזב ומחפש, ואומרים עליהם כזו וכזה, עשה לי מיכה והזכרני ואי לי לכהן. כלומר, הם לא מבינים איך... דווקא בנו של משה, כלומר, מה לך פה? דווקא בנו של משה הגיע למצב כזה שהוא צריך למצוא איזושהי נקודה. והם הוא לא שאל באלוקים, ונדע, תצליח דרכנו, אשר אנחנו הולכים עליה. והם עליהם הכהן, לכו לשלום,
נוכח השם דרככם אשר תלכו בה. וילכו חמשת האנשים ויבואו לישה. לישה זה ליש, איפה שאומרים תלדן, זה שייר בצפון, זה שייך לסוחרים שהיו על חוף הים, בסדר? לפגנים, סוחרים, אנשים ש... פיניקים כאלה שבדרך כלל אין להם עניין עם אף אחד, הם סוחרים. וראה את העם אשר בקרבה יושבת לבטח, בסדר? סוחרים יושבים שם לבטח, כמשפט צידונים, כלומר מחוברים לאזור הפיניקים, לצידונים, שוקט ובוטח ואין מחלים דבר בארץ, יורש עצר ורחוקים הם המצידונים ודבר אין להם עם אדם. אלה מלחמות, הם סוחרים מצד אחד, מצד שני, הם באו לרגל, אנשי בני דן, והם מבינים שהם רחוקים מאוד מצידון, נכון? את אל דן, זה רחוק מצידון. כלומר, גם אם הם יבואו, לא יהיה מי שיעזור להם. כלומר, הם לא מוכנים למלחמה, הם סוחרים, מקום טוב, מקום יפה. איך אומרים? בינגו. ויבוא אחיהם צורעה ושתעול. ואומרו להם אחיהם, אחיהם, מה אתם? יש פה התנ"ך רואה סגנון של שבט דן. תכף תראו גם כשמדברים על שבט דן, מדברים על אנשים שהם כאלה מראי נפש, עצבניים, כועסים. כלומר הם חבר'ה, זה חבר'ה שאיך אומרים, אל תתעסק איתם. וגם כשהם באים, אז הוא עולה לסגנון, לסלנג. אומרים לכם, מה אתם? זה מין כזה, בואו, מה אתם? מה? יש פה סגנון שהוא שבט בני דן שהם מאוד וולגריים כאלה, הם מאוד אמוציונליים, אנשים אמוציונליים. מה אתם? ויאמרו, קומה ונעלה עליהם כי ראינו את הארץ והנה טובה מאוד, ואתם מחשים, אל תעצלו ללכת לבוא לרשת את הארץ. כבאכן תבוא אל עם בוטח וארץ רחבת ידיים, כי נתנה אלוקים בידכם מקום אשר אין שם מחסור כל דבר אשר בארץ. וישאו משם משחת הדני מצורה מאשתאול 600 איש חגור כלי מלחמה, ויעלו ויחנו בקריית יערים ביהודה. על כן קראו למקור ההוא מחנה דן. שוב פה אפשר לראות את המתח בין יהודה לבין דן. שימו לב, ויעלו ויחנו בקריית יערים ביהודה. על כן קראו למקום היום מחנה דן. בסדר? לא התעסקו איתם. מה? לא התעסקו, אולי להפך, אולי בגלל שהתעסקו איתם, קראו למקום מחנה דן. כלומר, למה אתה קורא... הגעת לעמק הבכה בגולן. הגעת ל... אני יודע מה, איזה... לאנדרטת חטיבת הנגב. כלומר, כשיש אנדרטה שאתה מציין מקום, מה זה אומר? היה שם אירוע. היה שם אירוע! אז אנחנו לא יודעים מה היה, אבל אתה רואה את המתח הגדול בין יהודה לבין דן. כלומר, זה שבט יהודה, שטח של יהודה, הם קוראים למחנה דן. כלומר, אתה מבין, אולי יש פה, אולי יש פה איזה קרב בין יהודה לדן. היה שם משהו. אחרי אתה לא קוראים למקום מחנה דן, דווקא זה שבט יהודה. אוי, אתה לא צריך כאן. מה? שאתה לא צריך... לא נורא, לא נורא. בסדר, זה מראה את המתח. הנה, אני שוב קורא, ויכולים בקריית יערים ביהודה, על כן קראו למקום ההוא מחנה דן. בסדר? היה פה איזשהו מתח. עד היום הזה, הנה אחרי קריית יערים. ועבור משם הר אפרים, ועבור את בית מיכה. כמו הולכים צפונה, אפשר להגיד אולי אפילו צפון מזרח. ואנחנו רואים שחמשת האנשים הולכים לרגל את הארץ, לאיש, ואמרו עליכם, הידעתם כי יש בבתים האלה אפוד ודרפים ופסל ומסכה ועתה דו מה תעשו. ועשו הוא שם ועבור אל בית הנער הלוי בית מיכה וישאלו לו לשלום. אהלן, מה קורה? אתה זוכר אותנו? יאללה, בוא תעלה לרמפה. ושש מאות איש חגורים כלי מלחמתם ניצבים פתח השער אשר מבני דן. ועלו חמשת האנשים הולכים לרגע את הארץ, באו שמה, לקחו את הפסל ואת האפוד ואת הטרפים, ואת המסכה, והכהן ניצב בטח השער, ושש מאות איש החגו כלי מלחמה, הוא גונבים לו את העסק, הולך להפסיד את כל העסק שלו, הוא יוצא החוצה, הוא רואה 600 איש, מראי נפש, חגורים, איך אומרים, אל תתעסק, אל תתעסק.
ואלה באו בית מיכה ויקחו את הפסל, האפוד ואת הטרפים, פסל אמר קראנו, ואמרו לו, באו אמרו לו, אחריש, שים ידך על פיך, ולך עמנו, ויהיה לנו לאב ולכהן הטוב, ויותך כהן לבית איש אחד, ויותך לכהן לשבת במשפחה לישראל, כבר קודם כל הם לא משאירים לו ברירות. אין לך ימין השמאלה. יש פה חבר חמושים, ואז הם גם באים גם פונה. מה עדיף לך להיות פה בכהן במקום אחד, או תהיה כהן על שבט שלם? יש לך פה עלייה בדרגה. יש פה כבוד, אנחנו נדאג לך. אתה תהיה הכהן שלנו. חבר'ה, הם מביאים את הסלב איתם. אחרי שבט דן, זוכרים מה לנו ביהודה? אחרי השבט שיכבדו. הכהן שלנו זה הבן של משה. אנחנו לא סתם אחד השבטים, אנחנו פה משהו מיוחד. ויתב לב הכהן, קיבל איזשהו עלייה בדרגה, ויקח את האפוד ואת הטרפים, את הפסל, ויבוא בקרב העם. ויפנו וילכו וישימו את הטף, את המקנה ואת הכבודה לפניהם. למה פתאום שמו את כל הילדים והתינוקות לפניהם? יש לכם רעיון? הם ידעו שמישהו יבוא לרדוף אחריהם. כי הם ידעו שהם עשו משהו רע. שהוא יכעס, בסדר, אז עדיף שהלוחמים הפעם הם הולכים מפה צפונה. אז הלוחמים צריכים להיות מאחור. ויפנו והלכו הם הרחיקו מבית מיכה, ואנשים אשר בבתים אשר באים בית מיכה נזעקו והדליקו את בני דן. כלומר, החבר'ה האלה מבינים מה קרה, רצים לפני בני דן, כלומר רצים לבני דן והדביקו אותם. ויקראו אל בני דן ויסובו פניהם, ואמרו למיכה, מה לך כי נזעקת? ויאמר את אלי אשר עשיתי לקחתם ואת הכהן ותלכו, ומה להיות ומה זה תאמרו אליי מה לך? ויאמרו אליו בני דן. מה? ציניות אנכי. ואמרו אליו בני דן, אל תשמע קולך עמנו, פן יפגעו בכם אנשים, שימו לב, מראי נפש. ואספת נפשך ונפש בך. יש פה אנשים, עברו פה כמה דברים. יש פה אנשים, הם אומרים, אל תתעסק, בוא, תחזור הביתה, אנחנו נלך לזה. הכל בסדר, בוא נשאיר את זה ככה, בסדר? וילכו בני דן לדרכם, וירא מיכה כי חזקים אימה ממנו, ויפן וישב אל ביתו. והם לקחו את אשר עשה מיכה ואת הכהן אשר היה לו, והעברו עד לאיש. עכשיו סיבור לסכום את הכיבוש שלהם של לאיש, שהוא גם מאוד פולגרי, מאוד... כלומר, יש פה בתים, יש פה מקום לשבת, מה הם עושים? ויבוא אליי על עם שקט ובוטח, ויקו אותם לפי חרב, את העיר שרפו באש. מה אתה שורף באש? הגעת, כבשת, תגור בבתים! למה? זה הסגנון, נכון? זה את הסגנון של השבט הזה. ואין מציל כי רחוקה היא מצידון. ודבר אין להם עם אדם, והיא בעמק אשר לבית רחוב, ויבנו את העיר וישבו בה. ויקראו שם העיר דן, בשם דן אביהם, אשר יולד לישראל, ואולם לאיש שם העיר לראשונה. והקימו להם בני דן את הפסל, ויונתן, בן גרשום, בן מנשה עם נון קופצת, הוא ובניו היו כהנים, לשבט הדני, עד יום גלות ישראל. כלומר, עד גלות שומרון, הצאצאים של מנשה, צאצאים של... משה. מה? לא אמרתי. יהיו אבות לשבט, כהנים לשבט דן, עד גלות שומרון. ועשרו להם את פסל מיכה, אשר עשה כל ימי היות בית אלוקים בשילו. ועשרו לב איך זה נגמר, תחילת פרק י"ט. ויהי בהם ממהם ומלך אין בישראל. מתחיל... שאין מלך בישראל, נגמר כשאין מלך בישראל, ומראה קודם כל על המתח שאי אפשר, להתעלם ממנו בין השבטים, מראה את היחס דווקא של יהודה שאומרים להוביל את עם ישראל ללוי, זה שצריך ללמד את התינוקות תורה, אותו הם מגרשים ראשונים מבית לחם. יש פה ביקורת מאוד מאוד קשה ליהודה,
לא על דן. דן זה התוצאה. דן זה התוצאה של מה? של שבט יהודה שלא הוביל. דן הוא התוצאה, הוא לא... זה שבט דן, הוא לא השם. השם זה יהודה. כי בתחילת ספר שופטים, כששואלים מי יעלה לנו בראשונה, אני קורא תחילת ספר שופטים, ולחם אותי יהושע, וישאלו בני ישראל בהשם לאמר מי יעלה לנו את הכנעני בתחילה להילחם בו, ואומר השם, מה אומר? יהודה. יהודה יעלה. כלומר, בגלל שבט יהודה שלא עושה את מה שהוא צריך ומה שמוטל עליו, אז מה קורה פה בעם? אז את יהודה מבית לחם, את הלוי זורקים, זורקים ראשונים והוא מחפש לעצמו עבודה, אז מי שמעלה במחיר זה אצל מיכה, אחרי זה אצל דן, ושבט שעוזב את יהודה, אני אפילו מנסה לדמיין, כששאלו אותו, מה לך פה? הוא אומר, מבית לחם? עכשיו אנחנו מבינים. הגעת מבית לחם, הגעת מיהודה? גם לנו היה איתם עסק. הגעת מיהודה, עכשיו אנחנו מבינים. כי אתה רואה שם איזשהו מפנה, בסיפור. הגעת מבית לחם, עכשיו אנחנו מבינים. מי יהיה זה שיסגור ביהודה את הסיפור, מי שיוביל את עם ישראל באמת, שיסגור את המעגל? כמובן, דוד המלך. אבל עד דוד נצטרך לסבול. מה? אחרי זה תוסיף? למה? אני לא יודע מה להוסיף, אבל הסיפור שפה אנחנו נמצאים בו ורואים את משכן שילה מול העיניים, אתה תגיד על זה, כשזה... יש את המשכן, והוא עושה לו פסל במסכה פה. מה הקשר? מה... הוא לא רואה שיש פה... שילה. שילה? אז כמה השילוח הפך להיות לא רלוונטי? כמה אנשים לא באים לשם? אז זה מגדיל את רוחו וגודלו של אלקנה, שלמרות כל זה הוא מקפיד כל פעם מכפר אחר להגיע לשילה ולהוביל, לא יודע אם הוא מצליח, אבל להוביל אנשים ו... תקרא אולי גם את הפסוק, אחד הפסוקים האחרונים בספר שופטים, שמראה על הקשר בין שילה לבין... יש שם מיקום מדויק. כן. מדויק של ה... בין? בסוף ספר שופטים. כן, בסדר גם זה. שמה? לא, שמראה, הנה חג להשם משלומנים מהם. בתחילת שמואל א'. לא, סוף שופטים. סוף שופטים? ממזרח למסילה, מקדם ל... הנה, והנה חג להשם בשילום ימים ימימה, אשר מצפונה לבית אל, מזרח השיעוש למסילה, אולם מבית אל שכמה, מנגב ללבונה ויצבו. אוקיי. אז יש פה את מעלה לבונה. נכון. ויש פה ואיפה שילום שם. אז בעצם אנחנו נמצאים בסוג של נקודת מפגש בין ה... כי היה מצד אחד את המזבח בשילום. או את המזבח הקטורת שהעלה קטורת, ומצד שני גם את הקטורת שעלתה בפסל מיכה, והדברים התערבבו ביחד. כאילו, זה מראה את הקשר הבעייתי, כן, סוג של המציאות הבעייתית שהייתה פה, בין משכן השם מצד אחד בשילה לבין בית עבודה זרה שהיה בבית מיכה בלבונה. אסף, למה משה נענש בזה שכל הצאצאים שלו היו שם בדן? מה? למה משה, כאילו, כל הצאצאים שלו היו בסוף בדן? הצאצאים של בנו. הצאצאים של בנו. זה עונש, כאילו, זה... נכון. את אומרת, למה הוא נענש בזה שהצאצאים שלו היו עובדי עבודה זרה? שאלה מצוינת. אין לי תשובה. זה גמרא, מה זאת אומרת? יש לך תשובה? הצאצאים של תלמידי חכמים תמיד הולכים לצד השני. שילה? יש פה המון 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 ממצאים. כלומר, יעקב דולב, שהיה פה הקבט, מצא המון המון... אם אתם רואים משהו ממתכת, חלוד כזה, תחפשו, כי הוא רוצה שם כל מיני שברי פגזים במלחמת העולם הראשונה. הכל כמעט במלחמת העולם הראשונה, ו... לא לגעת. כן, מאה ומשהו שנים, אני חושב שזה... לא לגעת. טוב, לא לגעת. למה לא לגעת? אם אתם רוצים משהו ברזל, אני אקרא לך. תקראו לי וננסה אולי לטעות על כאן שנה. שנתנו בחפירה, נתנו בחפירה. דבר ראשון, זה אתה מתקופת הברונזה הקדומה. זו תקופה ש... כמעט ולא הייתה מיושבת על זה. העיר שילה, שהעיר המרכזית על זה, לא הייתה מיושבת עדיין. ובצען
כולנו סביבים של שזה שוב שיתאים בתקופה הזו. אז זה הדבר הראשון. מעל הסביבים האלה, בתקופה של הברון והתיקונה, מתי שקיעה שלו, נתן איזושהי חומה שמגיפה את האתר, שזה ממש אלמנט מפתיע, האתר הוא קטן ולא גדול, ויש חומה מפתיבית של איזה 5 מטר רוחב, כאילו בחתך, מה שרואים אותה עד כאן שטח, והיא מקיפה את האתר, שזו שאלה למה עשו את זה לאתר כזה קטן, להקיף את החומה כל כך גדולה, לא יודע עוד את התשובה. אבל לפחות אנחנו יודעים את התיארוך שלה, תקופת הברון והתיכונה. אחרי זה, בעצם יש 4 דברים. אחרי זה יש שלב שלא כל כך הגענו בחפירה, אבל אז מחקרים מצאנו קצת גם חרצים, גם איזה מטבע, מסוף ימי בית ראשון ותקופה הפרסית. זה דבר מרתק, אנחנו מדברים על תקופה שכל האזור השומרון נפרד את הרבה השורים, וכל האזור הזה ניטש, ויש לנו פתאום, זה לא רק פה, יש גם פה וגם באלים, זה אתר חמוך, וגם בשימו אולי זה משהו, וכן בתקופה הזו של החורבן, מפה החורבן. אז זה משהו שעוד לא הגענו בחפירה את ההזכרים, וזה משהו מאוד מנפה. הדבר האחרון, בתקופה החשמונאית, חזרו לאתר הזה, הקימו פה איזשהו מצודה, מבנה רבוע כזה שרואים את זה ממש בפי הקדידה של האתר, מה שרואים מזמים פיתוי שוליים. והתקופה הזאת יש לנו כמה מבנים בצד שחפרנו, וגם יש גג יפהפייה, חושבת שהדיון לכיוון החווה, מחוץ לאתר, גג מבוצרת, גג שבעצם שם לקירות שתחמים אותה, ואם גם התקופה הזאת, התקופה השמונאית. זה בגדול האיילה של האתר. זה לא איזה אתר ענק ולא אתר מפתח, אבל זה מיני תקופות שספרים סיפורים יותר דפן. יפה. תודה רבה, אהרון. בשמחה, בהצלחה. תודה, שבת שלום. שבת שלום. חירבית רפיד. דבר איתי בטלפון, פרץ פה דרך, יחד עם חברו שהם עשו ביחד את הדוקטורט דביר אביב, בסיור לא שעבר היינו בחירבית טייבנה שאותו דביר חפר, ועצם זה שיוצאים מהיישובים וחופרים בשטח פתוח ביהודה ושומרון, הדבר הזה הוא פריצת דרך מדהימה, באמת של השני חבר'ה האלה, שבאמת להוקיר ולהעריך אותם על זה. כמובן, כמו שראיתם, צריך גם עונות חפירה נוספות, זה לא מספיק עונת חפירה אחת, זה משהו שצריך כדי שאתר יהיה חשוף ובאמת המחקר יתקדם, הוא חייב עוד עונות חפירה ועוד באמת לחשוף עוד שטחים כדי להגיע באמת לגילוי שהוא קצת יותר משמעותי. אבל כמו שהוא אמר, הדבר המשמעותי ביותר, ואני חושב שגם דביר מצא שם, ודיברנו על זה בסיור שעבר, זה מטבע מהתקופה הפרסית, כלומר בין תקופת בית ראשון לבין תקופת בית שני, וכל הנושא של התקופה הפרסית היא תקופה שהיא קצת בתוך העולם הארכיאולוגי, קצת אפשר להגיד נאבדת, קצת עלומה, וזה שמצאו את זה דבר מאוד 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 חשוב ומשמעותי. ועוד דבר שהוא דיבר עליו זה גם התיישבות מחודשת מתקופה מאוחרת יותר לתקופה החשמונאית. אז זה פחות או יותר הממצאי, מה שהוא סיפר. מה שעוד אני רוצה לראות זה כשנלך ונתחיל לרדת לנוודי שלו, זה את הגת שהוא דיבר עליה, נכון? דיבר על גת גדולה בדרך לחווה. פנינה, את יכולה לחפש לנו את הגת? ממש היא לכיוון החווה. רצת מהאתר. מה? הנה, מצאנו פה אפילו זאב, איזושהי ידית. אז נחפש... מה? זה בדרך כאילו לצאת מ... הוא אמר ביציאה, את תחפשי לנו ואת תראי לנו. מה? הבינותי. לא הבנתי? אחלה. אז תחפשי לנו, תהיה החלוצה שהולכת לפני המחנה. נחפש את הגת ונתחיל לרדת לכיוון נחל שילו. רוצה להוסיף משהו? כן. זה מה זה? היישוב, המקום מעלינו זה בסיס צבאי.
פה יושב הגדוד. הגדוד הזה יש לו איזו אבולוציה שקשורה, אני יכול להגיד שקשורה אליי, כי במצודת טיגר, אולי קשור גם לסיור, במצודת טיגר של נווה צוף, של חרמיש, מה שנקרא, מצודת משטרת נבי סלח, שם ישבה, שם ישב הגדוד הרבה מאוד שנים. באיזשהו שלב הם החליטו שיותר טוב להם מבחינה אסטרטגית לשבת כאן, עברו מחלמיש, אז קראו לזה גדוד חלמיש, עברו לכאן, ופה בנו את בסיס הקבע שלהם כבר משהו כמו 10 שנים. אז זה הבסיס, בסדר? מה שאנחנו רואים פה זה איזושהי חווה, אפשר לראות מאוד מאוד יפה בקצה הרכס האחרון את אריאל, את אלי, אלי דאונטאון, וה... מה שנקרא המרחב של אלי, גבעת היובל, פה ממש מעלינו מעל הוואדי גבעת הראל, בסדר? מה? קריות. לא הבנתי? קריות. קריות, נכון, שדיברנו על קריות, והיישוב שילו. אפשר לראות גם אפילו את ישרקו ימינה, את הגבעות של סדר קידה, חייה, אש קודש, הכביש שיורד מדרך שבות רחל ודרך הגבעות הישר לכביש אלון ולכיוון בקעת הירדן. אורני קולציון. את אש קודש אתה לא רואה כי מאחורי שילו, אבל כן אתה רואה את אורני... מה? זה שילו? זה הדייד, הדייד. אתה רואה את אורני קולציון אבל, וליד שילו. זה שילו, זה הישוב שילו. הגעת מאחיר בטרפיד. כן, אלבו קטע מה נשמע. וואי וואי, הדרכה קצרה כדי שלא להעמיס אתכם השמש. פנינה מצא לנו את הגת שארון דיבר עליה, תארך אותה לקופה חשמונאית. נתנאל מצא. יורם, מי זה יורם? איפה יורם? הלך עם צורגה. אז הגת שדיבר על הארון תארך אותה לקופה חשמונאית. ויש באמת דבר מאוד מאוד יפה, זה באמת הסיפור של המשלח ידם של עם ישראל שחי פה. אנחנו יודעים מהתנ"ך על עוללות אפרים, אנחנו מכירים כמובן את הנבואה שירמיהו מנבא לאנשי שומרון אחרי חורבן אשור, עודיתי כרמים בערי שומרון, נטו נוטעים וחיללו, וכמובן זה הכי מתחבר. אז אנחנו יודעים שמשלח ידם של, של אנשים שחיו פה, אנשי אפרים, אנחנו בנחלת אפרים, היה כפנים, כמובן שגם בתקופת בית שני, אנחנו יודעים שהאזור הזה היה אזור עם הרבה מאוד כרמים. מספר לנו במשנה על מאיפה היו מביאים את האלפא ליין, מהכורים מהתולים, אז יש כרועת בני חסן וכרועת בני בית, והתולים על התול כרם. ואחרי זה השנייה להם מבית רימה ובית לבן, בית רימה לא רחוקה מפה, נמצאת ברספיס ארורה, ובית לבן זה אלובן, כלומר אנחנו נמצאים באזור שמשלח ידם של הישראלים, תקופת אפרים היה ענבים, וכמובן בבית שני גם כן גידלו פה ענבים, אפשר לראות פה עשרות, לא עשרות, מאות, אפילו אלפי גצות מהאזור הזה, אנחנו יודעים שהיו גם מביאים את זה לנסוף היין במקדש, גם היו כנראה מייצאים מפה יין, היו חוקרים, גר פה בגבעת הראל, חוקר מאוד מאוד מפורסם בנושא היין, קוראים לו שבי דרורי, הוא חוקר באריאל את היינות שהיו מגדלים פה בימי קדם. הרבים המוסלמים לא שותים יין, אבל כן הם מגדלים יין, כן מגדלים ענבים למאכל, את השנדלי ואת הזנדלי, שזה ענבים שמהם הוא גם מייצר יין, הוא לקח משילו ומאתרים עתיקים זרעים שהוא מנסה להנביט אותם ולהבין מה היה היין המשובח פה במרחב, ובאמת מוצאים פה גתות. אפשר לראות גם, תסתכלו אחורה ותראו את כל הכרמים החדשים של אנשי גבעת הראל, של רפפורד משילו, שמגדלים פה ובאמת ממש מה שנקרא חדש ימינו כקדם. וכמובן בסוף ספר שופטים עם האירוע הקשה של פילגש בגבעה, שבעצם מסיים את האירועים הקשים שהיו בני עם ישראל, המתח הגדול שדיברנו עליו בחיר בית אל אוף, על, על, על הסיפור של שבט דן, שמנוח רואה ביהודה אפילו לא אותו עם, כלומר אף אחד כמובן לא ייקח מ... אני מבין אותך בני, איך אומרים, מבני עמי אתה יכול לקחת אבל משבט יהודה לא,
ויש פה איזה משהו שמתחיל איזשהו תיקון פה סביב הקרמים. נכון, אנחנו מדברים, אנחנו לא נוכל לתת לאנשים נותנו, כי נשבענו בני ישראל אמור, ארור נותן אישה לבני בנימין, ויאמרו, הנה חג להשם בשילו, מימים ימים, אשר מצפונה לבית אל, מזרח השמש למסילה, עולה מבית אל שכמה, מנגד לבונה, ויצרו את בני בנימין אמור, לכו וערבתם בקרמים, וראיתם, והנה הם יצאו בנות שילו לחול במחולות, ויצאתם מן הקרמים, וחטפתם לכם איש אשתו, בנות שילו, והלכתם ארץ בנימין. המשנה לוקחת את זה צעד קדימה. מה בעצם היה העניין של החג? האם בפסח יש לנו חורבן פסח ואכילת מצות, ושבועות זה סביב קציר החיטים? אז מה מיוחד בחג הזה? מה הריטואלי? מה הסיפור? אז קודם כל באמת סביב קציר הענבים, סביב ההבשלה של הענבים, אמצע אב, שזה תקופה של שמחה ושל חג, וכל הפירות, נכון, כל הפירות, אני בן אשר חקלאים ברמת הגולן, אז זה בדיוק התקופה של הנקטרים, אפשר הפוסקים והשזיפים והמשמישים, ואם אנחנו מדברים על פירות ארץ ישראל, זה התאנים והענבים, וזו תקופה מאוד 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 פורה, וגם לשטח הזה קוראים אפרים, שיש בו בתוכו את השם פוריות, נכון? אז מה זה החג הזה? החג הזה זה חג סביב הנושאים הכי בוערים בעולם, גם הקדום ובעולם שלנו, היצרים הכי קשים, פוריות ויין. נשמע כמו איזה דיסקוטק בלא יודע איפה, נכון? גם פוריות וגם יין. עושים איזה חג, כן, כי בעולם היהודי, הקדוש ברוך הוא, בתפיסה היהודית, הקדוש ברוך הוא לא מביא סתם דברים לעולם, לא מביא סתם יצרים. כדי שבמוסלמים לא שותים יין, אצל הנוצרים, אנשי הקודש, הכל בכמרים ובישופים, בטח אצל הקתולים, לא מזדווגים, כלומר אין זיווג, זה חטא, זה אסור, ופה לוקחים את שתי הדברים האלה והופכים את זה לימים קדושים כיום הכיפורים. והמשנה בעצם באה ואומרת לנו, יש פה עניין של כל פעם של מה שנקרא צדק חברתי אבל אמיתי, כלומר כל בן אדם, לא משנה באיזה שבט, אתה שבט דן או שבט יהודה, אתה יכול לבוא לפה ולבנות משפחה בישראל, כלומר פוריות אבל המשכיות של עם ישראל, ויין, וכבר יין ישמח לבב אנוש, בקטע של שוב לא הוללות אלא שמחה, אין אירוע, אין טקס יהודי בלי יין, נכון? זה קידוש, וזה הבדלה, וזה ברית, ואבא כוסות, ופורים. כל דבר קשור ביין, כי יין שווה שמחה. הקדוש ברוך הוא לא סתם הביא יין, ולא סתם הביא פוריות, וזה חג שבעצם מאגד את שני הדברים האלה להמשכיות של עם ישראל, לאחדות בין השבטים. היו גם באות, ספרי וסודות המשנה מאוד יפה, באות לבושות לבן, נכון? נחולל בקרנית, לבושות לבן. בבגדים שאולים, למה שאולים? כי אין עשירה יותר, אין ענייה פחות, כולם, סוג של כל זה ארבעה ימים, אנחנו כולם ביחד, באחדות, באחווה, יוצאות לחולל בקרמים, לבנות בתים בישראל, אין סלקטור בכניסה, אז לא משנה אם את ענייה או עשירה, לא משנה אם איזה שבט את, או לא משנה אם איזה שבט אתה, מי שבא לפה, בא למטרה אחת, להמשיך, ושירבו זוגות בעם ישראל, ואחדות בין השבטים, ואירוע שהוא בעצם סוג של תיקון כל האירועים הקשים שידענו בספר שופטים, ואיזשהו תחילת תיקון שבאמת כמו שאמרתי, מי שיוביל את התיקון האמיתי יהיה דווקא מי משבט יהודה שאמור להנהיג את עם ישראל, ועשה הפוך, דווקא הוא בסוף שבט יהודה יאחד, דוד המלך כמובן יאחד בין השבטים בחברון, מקום כל כך שווה חיבור, ואז אחרי זה יכבוש את ירושלים בידי היבוסים ויקים את, או בנו יקים את בית המקדש בירושלים, ולא בכל מיני מקומות ארעיים כאלה כמו שילה ואחרי זה נוב, אלא באמת ירושלים עיר הקודש. אבל זה חג שהוא סביב היין, ואנחנו באמת עושים פה מאות אלפי גתות וחקלאות של כרמים, של ענבים, זה היה משלח ידם של אבותינו פה במרחב של גופנה ושל אפרים. אמנם אנחנו שבט יהודה, אז לא לגמרי אבותינו, אבל אנחנו פה בעניין של אחדות, אז נגיד, איך אומרים, גם הם אבותינו, ואיך אומר הנביא, עוד תיקח ביד אחת את עץ יהודה ועץ אפרים, והיו יחדים בידיך, בעזרת השם. אנחנו... מילה אחת על היין. אוקיי. מוזכר בפסחים. כן. שהיין של יהודה לא החמיץ.
היה יין מאוד משובח. אסף. להחמיץ אותו, היו צריכים לתת בתוך הסעורים. תודה. היו צריכים לשים בתוכו סעורים? להחמיץ אותו. למה צריך להחמיץ אותו? לעשות חומץ. מעניין. תודה רבה. הוא מספר על כל החזיתות שהוא היה בהם, אז זה החזית הראשונה שלו באבו עין. אמרתי, בסך הכל שבועיים, אבל מצד שני יש לזה הרבה מאוד נופח אידיאולוגי שנכנס לכל לתוך הסיפור הזה. רגע, זה המקום הראשון שנכנסו ללחימה? לקו לחימה? כן, כן, כן. המקום הראשון שנכנסו לחזית. בסדר? יש פה, הבאתי תמונה שלו כקצין, בסדר? מפקד פלוגה בגדוד העברי. ויש לי פה כל מיני דברים מעניינים, אני אחכה לאחרונים שבאמת באו כדי לחלץ, אז אנחנו לא נקפח אותם. ברגע שהם הגיעו נתחיל באמת להיכנס להדרכה עצמה. כמה זמן לוקח ההדרכה? אתה יודע שאתם מלקקים קרטיב, אני אתחיל. אני רוצה להתחיל יגיע עד הבית. אני רוצה להתחיל עם מה ששלחתי לכם אתמול בלילה, זוכרים? 12 בלילה, שלחתי 11 בלילה. מה המחשה? המחשה? אמרתי שיש עדויות של תושבי סינג'יל תקופת מלחמת העולם הראשונה. בסדר? כבר הלכו לעולם, נכון. טוב, אני רוצה להתחיל להקריא את מה ששלחתי לכם אתמול בלילה. כותב את זה ז'בוטינסקי אחרי המלחמה. אתה תחזור בני משפחתך רחוק אל מעבר לים, ושם כשתעיין פעם בעיתון תקרא בו בשורות טובות על חיי חירות של יהודים בארץ ישראל חופשית, על בתי מלאכה וקתדראות, על שדות חריש ותיאטראות, ואולי גם על צירים ושרים, ושקוע תשקע בהרהורים, והעיתון ישמט מן היד, ותזכור את עמק הירדן ואת המדבר מאחורי רפיח ואת גשתי ואת הרי אפרים מעל אבו עין. התעורר אז וקום, גש של המראה והסתכל בגאון בפניך, הזדקף והתמתח והצדה, זוהי מלאכתך שלך. מתוך נאום פרידה של זאב ז'בוטינסקי מחיילי הגדוד העברי השבים לביתם, ניפגש בחזית אפרים. אני למה הבאתי את הקטע הזה? כי יש פה המון המון אידיאולוגיה של ז'בוטינסקי. שימו לב, הוא לא מדבר רק על החקלאות, מה שאולי אם היו מראיינים נגיד את את טרומפדור, הוא מדבר גם על, הרבה על החקלאות. הוא לקח ו... כלומר, יש חקלאות ויש תיאטראות ויש תעשייה, וזה מאוד מאוד קשור לאידיאולוגיה של ז'בוטינסקי, שאולי ניגע בה באמת בקצת. אני רוצה שנייה להגיד עוד משהו אחד מאוד מאוד משמעותי. שאלו אותי על הפער בין שני האישים האלה, בין ז'בוטינסקי ובין טרומפלדור. קודם כל, לא היה את המתח האידיאולוגי והעקבה כמו שאנחנו מכירים היום. כלומר, היו אנשים תקופות מאוחרות יותר שחיבדו את הפלגנות. קודם כל הייתה תקשורת, אבל היה צירים שגרמו לזה. כלומר, דוד בן גוריון, כלומר, היה מפאיניק, ומי שלא, אז... ושאלו אותי איך בן גוריון התייחס באותה תקופה, אז בן גוריון באותה תקופה היה פיון. ז'בוטינסקי היה דמות משמעותית ומפורסמת, ובן גוריון עוד לא צבר כוח כדי שהוא יפריע לו במשהו. אחרי זה, כשאנחנו מתקדמים לשנות ה-30, זה כבר משהו אחר. אז זה ככה, לשים את הקונטקסט במקום הנכון, מבחינה היסטורית, מאוד מאוד חשוב. אבל חשוב לי להגיד, כשהחלוצים יושבים בציון, בעיקר בתל אביב, בעיקר ההנהגה, עוברים למצרים ויש שם פליטות, זאת הזדמנות מצוינת של ז'בוטינסקי וטרומפלדור לגשת אל הבריטים ולבקש מהם לבנות כוח מגן. שני האישים האלה ידעו שכוח מגן בתוך הצבא הבריטי
יהיה אחרי זה כוח שממנו יהיה בסוף צבא הגנה לישראל. איך יקראו לו, אני בטוח שהם לא ידעו, אבל זו הייתה התוכנית המקורית. על פי הקנון, מה שאנחנו לומדים הרבה זה שהיה בר גיורא, ואחרי זה השומר, וזה בעצם הגרעין לצה"ל. אני לא מסכים עם התזה הזאת. אני חושב שהגרעין של צה"ל זה במצרים, כשאותם שני אישים, טרומפלדור וז'בוטינסקי, פנו לבריטים כדי להקים כוח מגן. אני חושב ששם נזרע הזרע, ולאו דווקא בתנועת השומר ובר גיורא, אבל יהיו היסטוריונים שיחלקו עליי. אני לא היסטוריון, אני סתם מנתח את ההיסטוריה. וחשוב להבדיל שנייה בין שני האישים האלה. נכון, יש איזשהו... נכון. חשוב לי שנייה לחדד את האידיאולוגיה בין שני האישים האלה. ושנייה, אני רוצה שנייה להגיד עוד איזשהו מאמר מוסגר. גם העותמנים, גם פנו לעותמנים כדי להקים גדודים עבריים. כלומר, התפיסה הזאת של דווקא הבריטים, היום זה ברור לנו, אבל אז זה לא ברור. כמו שאמרתי, משה שרת ועוד הרבה מאוד אנשים מהגימנסיה התגייסו דווקא לצבא הטורקי. היה איזה תכנון, כמובן שהטורקים לא אישרו את הדבר הזה. הטורקים מאוד מאוד חששו מהיהודים. מהצד השני גם היהודים מאוד מאוד חששו מהטורקים שיעשו להם מה שעשו לארמנים. אבל כן, הרצון הגדול היה להקים גדוד יהודי. וכשסוף סוף הבריטים מתרצים ואומרים בואו נקים גדוד, אבל הוא ילך לגליפולי והוא יש גדוד של תומכי לחימה, פה מתבלטת האידיאולוגיה. טרומפלדור של, איך אומרים, חורש עם המחרשה ועוד תלם ועוד תלם, הוא אומר גם הדרכים מגליפולי יגיעו לארץ ישראל. גם גליפולי אתה נלחם בטורקים שנמצאים טורקים בארץ ישראל. כלומר, בוא קודם כל, איך אומרים, נקפוץ למים. וז'בוטינסקי לא מוכן לקבל את הדבר הזה. זה ז'בוטינסקי לא מוכן לקבל את הדבר הזה משתי סיבות. סיבה אחת, אם כבר עושים את זה, זה רק בארץ ישראל, כי שאר המקומות זה לא מעניין אותנו. מה, טרומפלדור היה מוכן גם במקום אחר? כן. ז'בוטינסקי אמר רק בארץ ישראל, ורק, מה הדבר השני? כלוחמים. רק בחזית. ולא תומכי לחימה. כי גדוד נהגי הפרידות... אז למה מראים פה פרידות, וזה אמרתי את זה מקודם? כי כמו שאמרתי, זה הכל תהליך. טרומפלדור ראה את הדבר הזה כתהליך. גדוד נהגי הפרידות זה אלה שלחמו פה, הם אותם, לא כולם, כמובן שלא כולם, אבל הם אותם לוחמים שלחמו בגדוד נהגי הפרידות. וגדוד נהגי הפרידות עשה את העבודה שלו בצורה כל כך טובה, והעיתון של ראשון באמת כל כך סיימן הרבה סיפורי גבורה, שהיה טבעי אחרי שנתיים לבנות גדוד נוסף, והפעם שיהיה לוחם, וזה בא הרבה הרבה הרבה, הרבה יותר בקלות. אולי מי שמגייס את הגדוד הזה יהיה ז'בוטינסקי, מי שרואה את ההזדמנות, רואה את האנטישמיות שיש באנגליה, ובואו את כל הפליטים האלה נהפוך לגדוד, ועוד משרת בגדוד הזה כמפקד פלוגה, זה זאב ז'בוטינסקי. כלומר, מי שמשתדל שנתיים בתקופה הזאת זה ז'בוטינסקי, והרבה מאוד מגדוד נהגי הפרידות הופך להיות חלק מהגדוד הזה, גדוד 38. ועוד קשר בין גדוד נהגי הפרידות לגדוד הזה, זה אותו מגד. כלומר, המגד הוא ג'ון הנרי פטרסון, היה מגד מפקד גדוד נהגי הפרידות, שנתיים אחרי זה, מפקד גדוד 38, קלע המלך, פה, מה? הוא לא כל כך התקדם, שנתיים הוא נשאר מגד. כן. אבל מתומכי לחימה זה... למתומכי לחימה, זה היה טבעי, הוא ראה בעצמו משה רבנו, שהוציא את עם ישראל ממצרים, הוא באמת יצא ממצרים. הוא מאוד מאוד העריך את הלוחם היהודי, פטרסון. וסתם אמרתי את זה באחד הזה, כלומר בכמה סיורים, אבל שתכירו, יש פה פנים חדשות, שיוני נתניהו נקרא על שמו, היה גם הסנדק שלו בברית, ברית של יוני נתניהו. בן ציון כהיסטוריון מאוד העריך את האדם, הוא לא היה יהודי, הוא היה פרוטסטנט. אחרי זה מרגולין היה יהודי. אז זה ככה באמת, זה ככה רקע. רקע אידיאולוגי משני האישים האלה.
מה? זה הסנדק של מי? נתן לי לגוי להיות סנדק, כן. של גולני, של יוני. כן, כן. בן ציון קרא לו להיות הסנדק, ויוני הוא קרא לשמו. השם של ג'ון הנרי פטר. כן. בהחלט. אני רוצה לקרוא כמה זיכרונות של ז'בוטינסקי מפה מהחזית. קודם כל, הנה, אני מוציא שוב את זאב ז'בוטינסקי בתור קצין בצבא הבריטי, כמפקד פלוגה כאן בגדוד העברי, גדוד 38. תראה שוב את התמונה, אסף. מה? תראה שוב למי שלא ראה. כן, בטח. בבקשה, אפשר להעביר ביניכם. בבקשה. בבקשה. בואו נראה, תפסתי אתמול מהאינטרנט, דווקא מהתנועה, מתנועה ז'בוטינסקי, מתנועת ביתר. אגב, שימו לב לאחווה בין שני האנשים האלה, ביתר, התנועה שבעצם של הרוויזיוניסטית, מה ראשי תיבות שלה? ברית יוסף טרומפלדור, עוד הפער האידיאולוגי. שימו לב, זה... אתה רואה שהייתה סך הכל אחווה בין שני האנשים האלה. יש פה זיכרונות, אמרתי משהו מצחיק, פנינה. סתם, כל הכל בסדר. יש לי פה, שוב, רשמים. אה, זה אף אלייך, טרום? לא, היה. הגיע אליכם, בסוף זה הגיע אליכם. יש פה כמה זיכרונות, שהוא כותב ממש על חזית אפרים. חשוב לי שוב להגיד, וזה מאוד מאוד חשוב. חזית אפרים הייתה 8 חודשים, עם עוד איזה קרב ב-12 לאוגוסט, שכבשו בעצם את כל הרכס שראינו, וזה כל הפגזים שמצאנו. תוציא רגע את הפגז שמצאת? הוא מצא פגז פה משהו, אבל רציני, לא מה שאני מצאתי. משהו אבל ממש רציני, תסתכלו. תראו, יש פה ממש את ה... לא, אחרי זה חדרת ברזל, זה, אתה רואה ממש את הבסיס. בסדר? כאילו חצי עיגול זה. לא בואנו היינו בצבא, רגע תסביר לנו, רגע מה זה בפגז? לא, זה החלק התחתון של הפגז. כן. של התרמיל, לא? של התרמיל, כן. לא של התרמיל, של הכלא. זה הטיל. של הכלא? כן, כן. זה טיל, אבל אין מספר. וזה מהקרוב. המשיכו את החצי עיגול הזה, עגול. כאן יושב חנם, למעלה הוא שפיץ. כן, כן, כן. כבר בתקופה היא החנם היה בתוך הכלא? גם עכשיו. תראה לי. טוב, אני רוצה להקריא קצת מזיכרונותיו. זיכרונותיו מתייחסים לשבועיים שהוא כאן, בסדר? זה רק שבועיים, מתוך כל החודשים. אבל השבועיים האלה מקבלים משמעות מאוד מאוד גדולה בהקשר ההיסטורי, וזאב ז'בוטינסקי רואה בזה באמת, כמו שאמרתי, הגשמת כל מה שהוא ניסה לעשות. צעירו, אני מדלג, אני לא קורא הכל, ציירו לעצמכם רכס הרים ארוך בגובה 2500 רגל בערך, המסתרע ממערב למזרח מצד צפון גיא עמוק, זה הגיא בין הרכס לבין הרכס של הטורקים, המסתרע אף הוא לאורך, ומעבר השני של הגיא רכס מקביל של שני הרים, והוא עוד גבוה מן הראשון. המחנה שלנו נמצא לרכס הראשון, המחנה הטורקי על הרכס שני, ראינו את זה בתחילת הזה. מפסגה אחת עד לפסגה השנייה כ3 קילומטרים. שני המחנות חונים כמובן לא על הפסגות, אלא כ100 רגל למטה מהן על אותו מורד. שהאויב אינו רואה אותו. ביום אסור לעלות לפסגה. אז כפי יושבו בלילות, היינו יושבים בחפירות. בצריפי הבוען נוסבים, שנקראו עוד דיפ. במורד המגולה של ההר, החפירות לא היו עמוקות, בעצם לא היו חפירות, אלא ברוס דברים, שנקרא אצלנו בשם האינדוסטני סנגר. מלבד זאת היה נשלח בכל לילה משמר אל העמק, מחמת החשש שמה יתחיל האויב בהתקפה, כלומר הם לא שולחים פטרולים לעמק, לעמק בין שני הרכסים. היה זה זמן שקט, כאילו מתוך כוונה להכניס בהדרגה חיילים פירונים לאווירת מלחמה. בכל בוקר היו הטורקים מקדמים את פנינו בהרעשת תותחים במשך חצי שעה, ואולם משום מה היו יורים תמיד הצידה אל סלע בודד חשוף לגמרי, שעליו לא נראה לא רק בן אדם אלא אפילו עית, ואחד מכל 3 הפרזים שלהם לא היה מתפוצץ. זוכר אני שרק 3 או 4 פעמים ירו על עמדתנו, ובכלל זה פעם אחת בלילה.
ואולם נזק לא גרמו לנו. הגבוהות באותו מקום יורדות לא בשיפוע, אלא מדרגות מדרגות. כן, סולם. כל מדרגה רחבה 2-3 מטרים, והמדרום מעליה מתרומם במונח בגובה של בית בין שתי קומות. ועלינו עמדו על יד המדרון ממש, ומשום כך הפגזים באופם על פני הטרקטורה היו כמעט תמיד מחטיאים את המטרה. בוודאי גם האש שלנו גרמה להם אך נזק מועט. אני מסיים. בכלל, הפעולות הצבאיות בחזית הארץ ישראלית נמנות על סוג של המלחמה הקטנה. הן פשיטות כאלה. ממעשי השטן הצבאיים החדשים סבלנו מעט. לעתים רחוקות התענגנו על דו קרב באוויר, כששני אווירונים הסתובבו זה מול זה מסביב למרכז בלתי נראה, כשתי מרכבות קטנות או סוסים קטנים בסחרחרה. השמיעו כל טרטור של מכונות ירייה וכיסו את עין השמיים בפתיתי צמר גפן לבן. תקפות גזים לא היו אצלנו. פעולות מסוכנות היו רק שתיים: היציאה בלילה עם המשמר, או ישיבה במשך שבוע בכפר אבוהן. ואז הוא אומר מה הדבר המסוכן, זה כל היתושים שהיו באבוהן, אבל זה נחסוך מאיתנו. לצבא הטורקי היה כוח אווירי? כן, כן, בהחלט. מה אתה אומר? כן, כן, היה. הגרמנים היו כאן גם כן כוח אווירי. נכון, הגרמנים תמכו בזה. דבר שחשוב לי מאוד להגיד, הסיפור של אבוהן ושל ג'לג'וליה וסינג'יל והקו הזה של הפטרול בין הגדוד 38 לבין הטורקים היה, אני אגיד לכם את זה, אולי זה מעליב, היה בטש. בסדר? היה בטש, מה שאנחנו קוראים היום בטש, נכון? אתה הולך לאיזה קו, מסייר, מה? בטש זה... ביטחון שוטף. ביטחון שוטף. בסדר, אתה נמצא באיזה קו? כן. ביטחון שוטף. כן. ובאיזשהו שלב, כמו שאמרתי, הכל נכון, תזוזת כוחות. אגב, היה להם לגדוד 38 דבר מיוחד מאוד, מאוד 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 מיוחד, הם לא כמובן שהם מזכירים אותו ולא ישכחו אותו, חניכת האוניברסיטה העברית, וטקס מאוד מרשים, אז לקחו את החבר'ה מגדוד 38 והם הצטרפו כחיילים יהודים, ישראלים, בריטים, זה. אז זה משהו ככה מאוד מאוד מיוחד שהיה להם. אבל שוב, הפעולה פה שלהם הייתה פעולת בט"ש, וכמו שאמרתי, ההירואיות של זה שהוא פה נמצא עם חיילים, זה הדבר המיוחד. כשנהיה באבו שור, באמת היה שם פה מלחמה, זה כבר סיפור אחר. אבל פה, העניין הסימבולי הוא יותר משמעותי. באמת, שמתם לב, כשהיינו באנדרטה של הגדודים העבריים, אז ראיתם את הסמל. הסמל הוא קצת יותר מאוחר של הגדוד העברי, זה אלה שנשארו עדיין אחרי מלחמה, והמנורה שמסמלת גם את ביתר, כלומר, ביתר זה משהו מאוד מאוד לאומי, אבל מאוד מאוד סמלי. וחלק מהסמלים של הגדוד העברי הם אחרי זה נושקו, הושקו אחרי זה בתנועת ביתר וגם בסמלים של ביתר. אז פה המנורה ששימשה את הגדוד העברי והעניינים הסמליים היו דבר מאוד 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 חשוב לזאב ז'בוטינסקי גם באידיאולוגיה שלו, בסדר? בניגוד לטרומפלדור שהסמלים הם היו משהו בדרך, הם לא היו הדבר, אצל ז'בוטינסקי זה מאוד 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 חשוב, הסמל, הסמלים היו. בסדר? זה, אני שם את זה כאן. אסף, ידוע אם היה להם פה פצועים או חללים? כן, מתאונה לוגיסטית, אתה היה קצין לוגיסטיקה. היה אחד המ"פים, נפגע, שלחו אותו כדי להביא אספקה, מקו האוג'ק קצת אחורה, ופגעו סוסים והוא נפצע, עכשיו בית חולים ונהרג. אז היה... לא מאקטים. אבל לא מ... נכון, נכון. אבל כן, אמרתי ב-12 באוגוסט, כשהגדוד העברי כבר לא פה, כן היה כיבוש של הרכס, שראינו רכס ערבי. כן היה כיבוש, אבל כמו שאמרתי, הוא לא היה של הגדודים העבריים, הוא היה של דיוויזיה 10, שהייתה מורכבת מאירים. ודבר מאוד מאוד מעניין, שאני... היה קרב מוקדם לקראת הקרב של המשור? זה היה כמובן קרב שכדי לקדם אותם צפונה ולטטט את הטורקים מפה. יש סיפור שהם עשו להם פה, עשו איזה ניסיון התקפה, פשיטה מסוימת שהם עשו. אז אני אגיד לך מה היה. מה שהיה זה... פה הייתה פשיטה גדולה על ערבה, ואתה שומע, ובמקביל, באותו זמן,
היו המון המון פשיטות מאוד מאוד קטנות על רכסים לכיוון מזרח. אז כמובן שכל התקדמות, אתה שומע נתנאל, כל התקדמות היא הדרך ליעד הבא, אם זה שוב ומשור ועבר הירדן בצד המזרחי, ואם זה בצד המערבי, היינו פעם שעברה בקרבות של דיר בלוט, זה לכיוון מגידו. בסדר, במגידו היה להם גם כן מאוד מאוד חשוב להגיע למגידו. הקרב הזה, מה? נכון, נכון מאוד. פעלו פה בשתי חזיתות, והעניין של שמירה על אגפים היה דבר מאוד מאוד חשוב. אז דיברנו על הפגזות, אני רוצה... מה? להתחיל לסיים. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, שהוא קדם לכל הקרבות, וזה מאוד מאוד מעניין. הנושא הם היו מכינים את עצמם לקרב. איך הם מכינים את עצמם לקרב? בלילות הם היו שולחים פטרולים, בלילה, ואחד הדברים בקרבות שהיה להם הכי הכי חשוב, זה הנושא של התקשורת. כלומר שהמפקדה, מפקד הבטיליון, מפקד הדיוויזיה, שיושב מאחורה, שקרה מול הפלזמות, ידע מה קורה בחזית. וכמובן שזה דבר שאתה צריך, אנחנו מדברים על מלחמה מאוד מאוד ארוכה, זאת אומרת, דבר שאתה צריך להכין אותו. ויש תיאורים מאוד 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 יפים של לוחמים שמפטרלים בעמק, בוואדי, לא רק בתקופה של ז'בוטינסקי, גם אחרי שהם עוזבים, ומה שהם מתעסקים איתו בעיקר זה להעביר חוטים ולהגיע כמה שיותר קרוב לעמדות של הטורקים. כלומר איזשהו תכנון וכמו התכוננות מאוד מאוד טובה, שברגע שהקרב יתנהל יהיה אפשר לדווח לאחור. למה זה חשוב? כי הנושא הלוגיסטי פה מקבל באמת תמונה מאוד מאוד רחבה. פעם שעבר ראיתי לכם את הרכבת ליד רנטיס, אתם זוכרים? או הרכבת שמגיעה ממש קרוב לחזית כדי להביא ציוד. סיפרתי לכם שבין ירושלים לרמאללה הייתה גם, הוא הגיע הרכבת עד אל בירה, היה דרך באזור נחליאל, כלומר היו דרכים כדי להביא ציוד. מה? יש, אפשר לחפש ולמצוא. כן, כן, ראינו את הגשר, ממש את זה. כלומר, הנושא הלוגיסטי מאוד מאוד חשוב, אז זה גם להביא הספקה, אבל גם ליצור אמצעי תקשורת מהחזית ולהורי. וזה דבר מאוד מאוד מעניין. יש תיאורים מאוד מאוד מדויקים על פטרולים שהיו יוצאים מאזור אבואן, ג'לג'וליה וסינג'ין לוואדי, ומהוואדי עד ממש הקצה של העמדות, כדי שהדבר הזה ישמש אותם בית זה. באמת הקרב הגדול והמשמעותי קורה ב-12 לאוגוסט. הקרב הזה למעשה על פי תפיסת הטורקים הם הצליחו, כי הם בעצם כובשים את המקום וחוזרים חזרה לעמדות שלהם. מבחינת הבריטים הקרב היה מוצלח מאוד, הם מצליחים לשבות איזה 180 בערך חיילים טורקים, צריכו לגרום לעבודות מאוד קשות, אבל שוב על פי תפיסתו של אלנבי מדובר פה באיזשהו הכנה של הכוחות. כלומר מבחינתו הדבר הזה זה לא איזה מישהו ישמע, זה לא איזה קרב מישהו ישמע, זה איזשהו, נקרא לזה אימון הכוחות, בסדר? לראות שהם מיומנים, שהם יכולים לעשות את זה גם בהמשך הקרבות באומשטורט ובמגידו. כלומר זה מין המון קרבות על הקו, שבין הקרבות הגדולים היה, כלומר, היה שתי קרבות מאוד גדולים, אחת בדיר בלוט שהיינו פעם שעברה ועכשיו אחת פה, שזה בעצם התכנון להמשך, לראות שהכוחות מיומנים, לראות שהם מסודרים. זאת התפיסה הבריטית בניגוד לטורקי. זהו, עד כאן חברים וחברות יקרים, חשבתי לעשות לכם טקס ולשיר את שירי ביתר, אבל נוותר על זה. זה תעשו במה? שתי גדות לירדן. זה תעשו בשולחן שבת כבר כל אחד בביתו. מי שרוצה להיות בגדה השנייה של הירדן, בוא נגיד ככה, אם באמת התכוונו ברצינות אני מוכן לשיר את השיר הזה. יפה, חברים יקרים, תודה רבה, שבת שלום. אני מקפיץ למעלה מי שצריך. כן, יש עוד מישהו שצריך שנדע? מי שרוצה, מוריה מאוד תשמח שחבר'ה יגיעו אליה.
מישהו רוצה לבוא את צומת הפוח? את תמרת, נכון? לא, את נוסעת איתה, בסדר? תראים את הספר. את הספר של ג'אב רוהרלי. שבוע הבא לקיר הוא ביום חמישי, וכן, הנצח, יש את הסדרה מקבילה, אנחנו ביום שישי.